אגיע לבריתות מדיניות. לכו תלמדו איך בתקופת המכבים חודש החידוש הגדול של פיקוח נפש דוחה שבת, כפי שמתואר בספרי המכבים. על הרפורמה שעשה מתתיהו הכהן, זה שקרא מי לאדוני אליי, הוא זה שבא ואמר פיקוח נפש דוחה שבת. אז אם פיקוח נפש דוחה שבת, אז פיקוח נפש דוחה גם את הפנטזיות המשיחיות שלכם של חידוש ההתיישבות היהודית בלב אוכלוסייה פלסטינית של 2.3 מיליון איש. איך הראה התקלה הנוראית הזו שלבכם גס גם בחיי האחים והאחיות שלנו, ולבכם גם גס בחייהם של ילדים, של נשים, של קשישים, רק מכיוון שהם משתייכים לעם האחר. איפה במסורת ישראל למדתם את גסות הרוח הזו שמביאה חברי וחברות כנסת לעמוד כאן על הבמה ולומר שבקרב 2.3 מיליון פלסטינים אין אף אדם חף מפשע? מתי הראה המוטציה הדתית, הרוחנית והלאומית והמוסרית הזו בקרב הקהלים שלכם? מתי נדפק ה-DNA היהודי והדמוקרטי שלכם, שעומדת כאן מחוקקת ואומרת שבקרב 2.3 מיליון איש אין אחד חף מפשע? תינוק בן יומו הוא לא חף מפשע. אתה יודע מי דיבר ככה? הגרועים שבשונאי ישראל. אלה היו הטקסטים שהם הוציאו מהפה שלהם. ואתם נושאים את שמה של תורת ישראל בפיכם. בגאון. בגאון? כן. בביזיון. בגאון. אדם שעומד ואומר שאין בקרב 2.3 מיליון איש אחד שהוא חף מפשע, לא נושא את תורת ישראל בגאון, אדוני היושב ראש, הוא נושא אותה בביזיון. בביזיון מוסרי, עבודה זרה, צלם בהיכל. לכו תחגגו נר שני על גבול עזה עם הקרוונים הבזויים שלכם, בשעה שאחינו ואחיותינו נמקים. מה בינכם לבין חלוצי העלייה השנייה וחלוצי העלייה השלישית, שמי שפותח את משנתם רואה לפחות את הניסיון, את היומרה, את הכוונה שמעשה בניינה של הארץ יעלה בקנה אחד עם ערכים הומניסטיים? מה לכם ולתורתו של אדה גורדון? מה לכם ולדבריו של ברל כצנלסון? גם את זה אתם מנסים לנחס לעצמכם, תוך שאתם מעוותים את תורתם ואת דרכם של ראשוני הציונות, כפי שאתם מעוותים את דרכה של תורת ישראל, גם ביחס למצוות פדיון השבויים, וגם ביחס לערכים אנושיים. היהדות בישרה את הרעיון הגדול של בריאת כל אדם בצלם אלוהים, של קדושת חייו של כל אדם. ואתם, לאיזה תאומות מוסריים אתם מביאים את החברה הישראלית? תודה. ולכן אנחנו נאמר כאן, כפי שאמרתי בתחילת דבריי, אנחנו מקדשים מלחמה על מכונת הרעל, ואנחנו מקדשים מלחמה על משיחיות השקר הלאומנית, הגזענית והפונדמנטליסטית. תודה רבה. שמרעילה וממיתה את הנפש הישראלית.